עשיתי זאת. אוקיי, רגע, עכשיו אני צריכה לעשות share screen, ואני רוצה יופי. אז ככה, אז קודם כל לפני שאני אתחיל, ואנחנו נתחיל, תשאלו את עצמכם שאלה אחת החשובות לדעתי, מה זה חופש? מה זה חופש עבורכם? כי כשאני ככה באתי ואמרתי, טוב, אני מתחילה עם המילה חופש והמילה תקיעות, אני דווקא בוחרת להעביר את הדברים לאיפה שקל לי, וקל לי יותר לדבר על חופש מאשר על המילה תקיעות שהיא מילה קצת כבדה, היא מזכירה לי את המילה אחריות, זה שתי מילים שהן קשות לי אישית, וכשאני חושבת על חופש אני בעצם, כמו שאני חושבת על המילה אהבה, זה כזה גדול, ולכן כמו בשיעור שהיה לנו על אהבה ומערכות יחסים, אמרתי לכם כדי להבין דבר מסוים ומילה מסוימת, אני לא צריכה לשאול את עצמי מה זה חופש, אלא מה זה לא חופש. ומשם אני מנסה להבין אם משהו מסוים הוא לא, אז מה כן. ולשם לקחת את עצמכם, זאת אומרת, קודם כל אני בכלל ישבתי והסתכלתי על זה, והבנתי שאצלי, כשיש לי דאגות אז אני לא חופשייה, כשאני לא בטוחה בעצמי אני לא חופשייה, כשאני עם סביבה שלא נעימה לי ולא תומכת בדברים שלי, אני מרגישה לא נעים לי ולא חופשייה להביע את הדעות שלי, להתנהג איך שאני רוצה, זה מבחינתי הגדרות של חופש. כמובן שאתם יכולים לבדוק את ההגדרות האלה אצלכם, שוב פעם ולשאול את עצמכם שאלה ראשונה, מה זה לא חופש עבורי? כי שוב פעם, כמו באהבה, אהבה מבחינתי יכולה להיות שמישהו מחבק אותי ומנשק אותי, ומהצד השני מישהו אחר אהבה מבחינתו זה שמישהו מכין לו אוכל ודואג לו, כל אחד וההגדרות שלו. מי שנכנס אחרי זה רק בבקשה לשים על שקט, על להשתיק, בסדר? אז בעצם כל דבר שאני נותנת לו הגדרות בתוכי, כל דבר שאתם תיתנו הגדרה בתוככם, מה זה לא ומה זה כן, זה בעצם משהו שלפי זה אני הולכת, לפי זה האמונה שלי הולכת. ומה זה אמונה? אמונה זה לא מבחינת המקור הדתי, אמונה זה בעצם מחשבה שאנחנו מתאמנים עליה, מלשון להתאמן, חוזרים עליה, כמו אומרים אמן, אמן, נכון? חוזרים עליה, מאמינים לה, נותנים לה בעצם אישור בתוכנו שזאת האמת. ובדרך כלל מה שקורה, אנחנו מפתחים אמונות מאירועים בעבר שלנו, ומפתחים את הדאגות ואת מה שאנחנו מאמינים שעשוי לקרות דרך העתיד, מחשבות על העתיד. כך שבעצם כל פעם שאנחנו מנסים לחשוב על משהו, זה לוקח אותנו בציר זמן אחורה וקדימה, והעבודה הקשה ביותר, ושעליה אני אדבר היום, היא להיות בכאן ועכשיו כדי להבין האם כרגע, ברגע הזה, אני מקיימת את מה שזה חופש עבורי, מה הדבר הזה. עכשיו, כדי להבין את הדברים האלה, אני צריכה להבין, שוב פעם, איזה ערכים אני מאמינה בהם, האם אני מאמינה בערך שנקרא חופש ביטוי או כבוד, אם אני מאמינה בהקשבה, יש מישהו שלא שם על השתק, אז פשוט לשים על השתק, בסדר? איזה יכולות אני יכולה לאפשר לעצמי ולהרגיש בנוח ליד אנשים אחרים, וכשאני שם בתוך המקום הזה, זאת ההגדרה של חופש, בסדר? לקחתי את המשפט, כמו שאמרתי לכם, אני לוקחת את המשפטים המאוד מאוד יפים שרשומים לנו בספר, אבל אני לוקחת אותם ואני עושה מהם משהו אחר קצת כדי שתראו, זה החלקים, אני מפרקת לחלקים כדי ששנייה רגע נבין מה זה הדבר הזה בכלל, מי אנחנו, מה באנו לעשות, כל המשמעות הזאת של החיים האלה, שכל יום זה נע ונד. אז יש את המשפט, כל העולם כולו גשר צר מאוד, והעיקר לא לפחד כלל, אתם מכירים את זה בשיר שעים קטנים. אז אם אני לוקחת את כל המשפט הזה, מפרקת מילה במילה, כל זה אומר כל הדברים, כמו אני קוראת את המילה אהבה, אהבה זה סך כל הרגשות אולי, בסדר? חופש זה יכול להיות כל כך הרבה דברים, העולם זה מה שנעלם מאיתנו ואנחנו צריכים לבוא לגלות אותו, וכולו גשר צר מאוד. מה זה המילה גשר? צר מאוד. גשר, אנחנו משחקים עם האותיות ורואים את המילה רגש,
ובעצם הרגש הוא זה שמניע אותנו ממקום למקום, ממקום למקום, ובגלל זה כתוב ויקרא לא לפחד כלל, שדרך אגב אומרים לא להתפחד כלל, אבל זה משהו אחר. מה זאת אומרת לא להתפחד? לא לתת לרגש לנהל את הדבר הזה, כי ברגע שהוא מנהל, כמו שכתוב, צר לנו מאוד. צר זה גם צער, צער זה צפוף ולא נעים, יש אי נוחות כאשר אנחנו נותנים לרגש לנהל. עכשיו אני לא אומרת להתעלם מרגשות, אנחנו דיברנו על זה בכל המפגשים. אנחנו צריכים לשמש איזשהו צינור, איזשהו מעבר בריא ונכון, רחב, להתרחב מבפנים, כדי לתת לרגש לעבור דרכנו, בלי שאנחנו מזדהים והופכים להיות הרגש בעצמו. זה ברור? מקווה שזה ברור, אוקיי? ותמיד לזכור, כל הרגשות שעוברים דרכנו היו צריכים לעבור דרכנו, וכולנו נרגיש לאורך כל חיינו את אותם רגשות, בכולנו יש אשמה, בכולנו יש בושה, בכולנו יש שמחה ועצב ואכזבה וכל סך הרגשות, כל מה שנשאר לך לפתוח טבלה של רגשות, וכולנו נחווה את אותם דברים. באנו בפה להעביר, להיות כמו איזשהו צינור לרגשות האלה, ודרך הצינור הזה אנחנו מייצרים בעצם תנועה. דיברנו על זה שזה גוף, רוח ונפש. הגוף שלנו הוא הכלי שאמור להעביר את הנפש, את השיעור עם הרגשות, אבל צריכה רוח. הרוח מייצרת לנו תנועה, והרוח בהיפוך האותיות שלה היא המילה חור. חור זה הפצע שלנו, והפצע הזה אנחנו בעצם מפתחים את העולם הרגשי שלנו. כדי להפוך פחד לדחף צריך את הרוח, גם על זה דיברנו, וכדי לגרום לחיים להגיע להתפתחות, אנחנו צריכים לא לתת לרגש להיתקע. זה נכון שפחד בהיפוך אותיות הוא דחף, אבל מה, איך עושים את זה? זאת העבודה שאנחנו צריכים פה להתאמן עליה, מלשון אמונה, להגיד לעצמנו, לחזור על המחשבה הזאת, זה לא הרגש שלי, אני הכלי לרגש שעובר דרכי. בסדר? עכשיו, אם אנחנו מסתכלים על המילה תקיעות ועל המילה חופש, ואנחנו מבינים, בשיעור הראשון דיברנו על השיקופים, שמה שאנחנו רואים בחוץ משקף את מה שאנחנו רואים בתוכנו, והפוך, מה שבתוכי זה מה שבחוץ, כמו איזה מקרן, כמו איזה מסך קולנוע, אנחנו רואים את זה ככה, סימן שאו שמשהו בתוכי תקוע, שזה איזשהו מקום רגשי שאני לא נותן למקום הזה, או נותנת למקום הזה דרך לעבור, או שמשהו בחוץ תקוע ואני לא שמה לב או לא שם לב לדבר הזה כדי לעבור דרכו, בסדר? ואמרנו, קראנו לדרך הזאת, לצינור הזה, צינור בהיפוך אותיות, זה הרצון, כל הרצונות שלנו, בעצם כאילו אנחנו רוצים תפוז, כותבים תפוז, רוצים תפוח, כותבים תפוח, ואוכלים, כמו מזון שאנחנו מאכילים את עצמנו, המזון הוא ההזנה הרוחנית שלנו, ההזנה רגשית, אותו דבר אנחנו מעבירים במה שנקרא דרך המלך, מוח, לב וכבד, זה בגלל זה מלך, ראשי תיבות, אוקיי? זה אומר, זה עובר דרך המוח, דרך הרגש ודרך הלב. עכשיו יש לנו בעיה בצינור הזה לפעמים, כי לפעמים אנחנו חושבים שאנחנו מתחילים קודם כל מהמוח, ואחר כך מורידים ללב וכו' וכו'. אבל הבעיה היא שאנחנו מתחילים קודם כל בלב. דיברנו על זה שבלי הלב שלנו אנחנו לא יכולים לחיות פה. זאת אומרת, ברגע שהלב הזה מסיימת לפעום את ה-72 פעימות שלו בדקה, או לא פועם נכון, אין מעבר תקין למה שנקרא דם משולל לנפש של האדם. המצב הנפשי מתחיל להיות לא טוב כשהרגש שלי לא מפורש נכון דרכי, לא נותנת לזה לעבור, ואז אני מעלה לשכל במקום להוריד למטה, זאת הדרך, בסדר? ושם צריך לבצע איזשהו מצב שנקרא מודעות, תודעה, להבין מה קרה פה, מה הרגשתי, איזה שם לתת לרגש הזה, חייבים לתת לרגש שם. גם אנחנו שאנחנו נולדים, נתנו לנו שם. למה? למה נתנו לנו הגדרה? כי בלי ההגדרה המוח שלנו קשה לו להבין. הבעיה היא שהמוח שלנו, הגדרנו לו המון דברים בעבר, הוא נשאר שם. אנחנו צריכים כל הזמן, שנקרא לחשב מסלול מחדש בתוכנו. אז צריך לשאול כאן ועכשיו, רגע,
איזה רגש אני מרגיש או מרגישה, על מה זה לוחץ לי, לבקש איזה הדרכה פנימית לדבר הזה, אם הילד או הילדה שלי מבקשת ממני משהו, ואני ישר פועלת באיזושהי אנרגיה מסוימת של כעס, סימן שזה לא קשור אליי, לחצה, הוא לחץ לי על נקודה מסוימת ואני מגיבה מתוך הנקודה. אם אני אעשה הפרדה, זהו, זאת אני רגע, איפה אני, מה אני מרגישה עכשיו, מתאים לי להגיב לו, מתאים לי לעזור, מתאים לי לפתח שיח. שנייה, יש לנו 6 שניות, דרך אגב מבחינה מדעית, 6 שניות לעשות את העצירה הקטנה הזאת ולהגיב, זה מאוד מאוד מהיר, בגלל זה צריך להתאמן על האמונה הזאת, על הדרך הזאת, ולעשות הפרדה בין האני לבין העצמי. אוקיי? כשאנחנו מדברים על המילה חופש, אנחנו לוקחים את האותיות ח', פ' וש', סין, ואנחנו בעצם צריכים לצאת לתוך מסע של חיפוש וחשיפה, ולראות בעצם דרך החשיפה הזאת את הפצעים שלנו, את הכאבים שלנו, ולהחליט להיות פגיעים. ברגע שאנחנו מאפשרים לעצמנו להיות פגיעים ולחשוף רגשות, אנחנו עשויים כביכול להיפגע, אבל ברגע שאני מאפשרת לעצמי לחשוף את הרגש האמיתי שלי ולדבר בכנות אותי ואת הכאבים שלי, אני מזהה ישר מיד מי מאפשר לי חופש להיות אני, מי מקבל אותי ככה, עם הפגיעות הזאת. ולכן יש פה שאלות שפירקתי לכם את האותיות לעוד מילים קטנות. אני תמיד לוקחת מילה ומפרקת אותה גם לשורש, גם אני משחקת איתם, גם לוקחת מילים לבד, יש גם את המילה חוף ואת המילה, עוד מילים, כן? איפה אני שמה לעצמי פח, איפה אני שמה לעצמי פח בזה שאני מנסה להישאר חזקה ולא לחשוף את עצמי, ולא לאפשר לעצמי להיות אני. איפה אני נתתי לחושים שלי, דיברנו על 5 החושים שהם כמו בעצם קולטנים, הם מייצרים את הקליטה של מה שאנחנו חווים מבחוץ ועוברים ישר לוויברציה בלב, והלב שלנו מתחיל דרכם לייצר משהו, מייצר מוח, טק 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 בלגן. אז איפה אנחנו, שנייה רגע, לא עצרנו. אפרופו עם החושים, יש פעולה ממש יפה. אם עכשיו יש לנו 5 חושים, אם עכשיו אני באיזשהו שיח, אפילו ריב נקרא לזה, קונפליקט מול בן אדם מסוים, והבן אדם הזה מדבר אליי, אז אני שומעת מה הוא מדבר ואני רואה מה הוא מדבר, ואני שנייה לפני להגיב ולהתנפל, או רק להיות בתגובה ישר בלי שנייה רגע להבין ולשאול את עצמי את השאלות, אני צריכה לשאול את עצמי איזה חושים לא הפעלתי ברגע הזה. זאת אומרת, אם רק ראיתי ושמעתי, אז לא הפעלתי את חוש הריח, את חוש המישוש ואת חוש הטעם. ולכן במצבים של ריב, שבהם אני מזהה, אני שואלת מרגע איזה חושים, במאית שנייה הזאת, איזה חושים עכשיו פועלים, איזה לא הפעלתי, אני צריכה להפעיל את כל 5 החושים. ואיך עושים את זה? ריח זה נשימה, נשימה עמוקה, חוש הטעם אפשר או לבלוע רוק או לשתות כוס מים, אנחנו אומרים לך תשתה כוס מים תירגע, והחוש הנוסף הוא המישוש, מה שאני מציעה בחוש המישוש הוא שנייה להניח את הידיים על הפנים, לתת לגוף שלנו להיות כלי ראוי לתגובה הזאת שהולכת להיות, ותנסו את זה, מבטיחה לכם שאתם תדעו להגיב כבר יותר טוב מאיך שהגבתם בעבר. ולכן, אז זה המילה חש שנמצאת במילה חופש. דיברנו על המילה פח, איפה אנחנו טומנים לעצמנו פח, איפה אנחנו לא סומכים על עצמנו, שאם נחשוף את המשהו מתוכנו לא נוכל להגן על עצמנו, עד כמה אנחנו מכירים את עצמנו, עד כמה אנחנו לא לוקחים אחריות ונותנים לעצמנו להיות חפים מפשע בדבר הזה, אוקיי? זאת אומרת, לא לוקחים אחריות באמת. מה זה אחריות? אחריות זה להגיד, אני הולכת לדבר בכנות, אני אחראית על עצמי, בסדר? יש שאלות עד כה? אוקיי. אנחנו עוברים למילה תקיעות. אז תקיעות, כמו שאמרתי, תקיעות היא הרגשה ולא רגש. מה ההבדל בין הרגשה לבין רגש? ההבדל הוא שהרגשה היא עוברת דרך השכל, אוקיי? זאת אומרת, אני חושבת משהו על הרגש הזה, ולכן זאת הרגשה.
והמילה שכל, שימו לב, יכולה לעשות בתוכנו כשל, היא יכולה לייצר ניתוק ממה שאנחנו באמת אמורים לאפשר לעצמנו לעשות, בסדר? אבל קודם כל אני צריכה להבין שאין דבר כזה תקיעות. ואיך אני יכולה להבין את זה? אפילו מלצאת לטבע. אני לא אשכח את זה בסגר בקורונה, שהיה מותר ללכת את 100 מטר, וזה הלכתי לים, ואני זוכרת שהלכתי לים וראיתי ציפור, ופתאום עבר מטוס, אמרתי, רגע, העולם לא עצר, למה אני חשבתי בכלל שהכל עצר? וברגע שהבנתי שהעולם לא עצר, אמרתי, אני לא צריכה לעצור. ראיתי משהו בחוץ ואמרתי, היי, יש פה כשל, אני חשבתי מחשבה לא נכונה. דרך התבוננות, זה נקרא התבוננות מלשון בינה, ודיברנו על זה בפעמים הקודמות. דרך צפייה בחוץ אני יכולה להבין מה קורה בתוכי וההפך. אז אם העולם בתנועה, יש גם בי תנועה, ואני צריכה לראות לאן אני מניעה את עצמי, איפה אני באמת לא עשיתי נכון את הדברים, ועשיתי בעצם כשל, העליתי לשכל במקום להוריד ללב. למה להוריד ללב? כי זה המעבר התקין. אנחנו מקבלים מלמעלה, אנחנו הצינור, זה המעבר התקין. צינור לא יכול, המים לא יכולים לזרום בכיוון הפוך. בסדר? אז בעצם לתת תשומת לב לרגש הזה שלרגע עובר את דרכנו, למחשבה, להקשיב. זה ממש להקשיב, איזה מחשבה חשבתי עכשיו. הרבה פעמים אני שומעת את עצמי לפני שאני הולכת לצילומים או דברים כאלה שיש לי המון אחריות בדבר הזה, אני שומעת את עצמי, את לא יכולה לפשל, את לא יכולה לעשות, את לא יכולה, אני שומעת את המוח שלי מדבר איתי ומלחיץ אותי, ופה אני צריכה לעשות איזושהי עצירה ולהגיד, אני יכולה הכל, אני בן אדם, ואני אעשה את הכי טוב שאני יכולה, אני ממש מנהלת בין האני לבין העצמי שלי דו שיח. זה צריך לפתח מה שנקרא את ההקשבה הפנימית, לבדוק איפה השכל שלי מייצר לי כשל במערכת פה במעבר, ותמיד יש לזה סיבה, והסיבה היא בדרך כלל אירועים מהעבר שלנו, או התנסויות קודמות שלנו, או אפילו אם שמעתי משהו, איזה רעיון בטלוויזיה, ושמעתי וזה נכנס לי איזושהי מחשבה בעקבות הרעיון הזה, או שראיתי כתבה בעיתון על משהו, וזה נכנס לי איזשהו משהו, מחשבה על זה, שלא שלי. מלא דברים שבתוכנו הם בכלל לא שייכים לנו, הם כי ראינו אותם בחושים, קלטנו אותם דרך החושים, שמענו, ראינו, שיח לידינו, אוקיי? וצריך לזהות, שנייה רגע, זה שייך לי או לא שייך לי, זה כשל שהוא לא שלי. ושם צריך לזהות איפה אני תוקעת את זה, לקחת אחריות, לא בקטע של אשמה, אלא היי, איזה מגניב, דיברתי עכשיו עם עצמי, ואני יכולה לפתור את זה. בסדר? אני רוצה להראות לכם איזשהו סרטון נחמד. רגע, בואו נעבור. בבקשה. אוקיי, אז מה שראיתם בעצם סך הכל זה דומה ללפרוץ את תקרת הזכוכית, זה יותר מזה, אנחנו מדברים יותר עמוק מהדבר של התקרת זכוכית הזאת, כי אין באמת תקרת זכוכית, אבל אנחנו פועלים כשיש לנו שבר או איזושהי, מחפשים כל הזמן את הנקודה שממנה אנחנו נוכל לצאת, וזה החיים כל הזמן יציירו לנו עוד פעם את אותם קשיים, את אותם ניסיונות, וזה כולה טוש, כן? זאת לא האמת, זאת לא המציאות, מה שאנחנו באמת רואים ומפרשים, בסדר? צריך לשים לב שיש פה איזושהי מניפולציה כדי שנעצור, נכון? לצאת מאזור הנוחות בדיוק, ולחפש שנייה את השקע, את התקע והשקע, איפה השקע, מה זה שקע, מה שקוע, באיזה משקעים יש בתוכי, והמשקעים הם משקעים מתוך רגש שתקוע מעבר, מתוך החיבור והחורים, לשבת גם עם הילד הפנימי, וזה לא רק הילד הפנימי, גם זה המבוגר הזה, שכל פעם שהוא נזכר
אנחנו מדברים עם הילד הפנימי, זה משהו אחר, יש ילד מבוגר וזקן בתוכנו, יש 3 דמויות בתוכנו, זה לא רק ילד פנימי, ואפשר לעשות איתם שיח, אני אולי אעשה על זה איזה מפגש, נראה, אבל בכל מקרה שאני מחפשת את החיבור לעצמי, של פעם, מה קרה שמה, אני מחפשת את החור הזה, את הפצע, איפה הפחד שלי, מה מפחיד אותי לחשוף ולהיחשף, איפה ההתנגדות, שאני מתנגדת, אני ממשיכה להשאיר את הרגש שלי תקוע, והשאלה הכי שצריך לשאול את זה, אם אני עכשיו מרגישה בושה, מרגישה אשמה, אם אני עכשיו מרגיש חוסר ביטחון, למה? מדוע? ואומרים לא לשאול את השאלה למה, ואני אומרת כן, רגע, כן, למה? כי קרה לי ככה וככה בעבר, והבנתי שככה וככה על החיים. לפי הביוגרפיה יש אפילו אירועים, גילאים מסוימים, ששם אנחנו ממש החלטנו איך העולם הזה, החלטנו על העולם הזה דברים. כל אחד מאיתנו יודע שהשביעי לאוקטובר לדוגמה, שבר לו המון דברים שהוא חשב על העולם הזה. פתאום יש דברים, עולם מלשון נעלם, פתאום התחילו להתגלות דברים, דיברנו על זה שגילוי ורגש זה אותו דבר בגימטריה, אוקיי? אז אין דבר שאנחנו לא יכולים לזהות למה אנחנו תקועים, בסדר? אבל המחשבה שלנו על רגש היא ההרגשה, וההרגשה הזאת היא שכל, והשכל אומר לי אתה או את תקועים. ושמה אני אומרת רגע, אני לא מסכימה שאני תקועה רגע, למה אני תקועה? איזה רגש תקוע אצלי? מה תקעתי? מה התנגדתי? מה אני מפחדת? מה אני מפחד? ולתת לרגש שם. למה לתת לרגש שם? כי אתם הולכים לדבר עם הרגש הזה ביניכם בשקט. אני לפני כל מפגש כזה חובה, משתפת אתכם מאוד אישי, חובה רגש שנקרא פחד מתחייה, פחד שלא יבואו, פחד שלא יקשיבו, ואחרי הרגש הזה אני שומעת פחד שלא יאהבו אותי. זה אחד הפחדים הכי גדולים שיש. פחד במה. ומצד שני אני יושבת ואני אומרת לא, את בחרת בזה כי את יודעת את זה, ומי שצריך להגיע יגיע, וגם אם אף אחד לא יגיע תדברי את מה שאת צריכה לדבר, כי את רוצה להעביר את ואני ממש מקיימת שיח. והיום זאת כמה מחפציה, במפגש הראשון זה היה בכלל, כאילו אין, אני באתי לבטל. היום אני אומרת, באתי בצורה אחרת לחלוטין, ואני רואה איך כל פעם, ככל שאני מדברת עם הרגש הזה, אני מזהה למה אני עושה את מה שאני עושה. ומה אני יכולה לתת יותר, ומה אני מגלה? את המשמעות, ואת הייחודיות, ואת המי אני. וזה ממש כי נתתי לעצמי לשבת, ודרך אגב התחייה ושלא יאהבו אותי זה לא מהיום, כן? זה מהעבר שלי, ובגלל זה פצע שאיתו אני סוחבת אותו, מה זה לקחתי אותו ככה, עוד מעט אני מקעקעת אותו, מה זה? אבל אני אגיע אליי כל פעם במופעים חדשים בחיים שלי, ובגלל שהוא הגיע עכשיו, שהתחלתי את כל הדבר הזה, שאלתי את עצמי למה אני הכנסתי את עצמי לתוך הפצע הזה ביוזמתי, הרמתי את המפגשים האלה ואת הקבוצה הזאת, וגיליתי שכי עכשיו אני הרבה יותר מוכנה להיפגע, להיחשף ולהתמודד, אני יותר חזקה. ולכן אם אנחנו עובדים עם הכאב הזה, עם הבור הזה, עם החשיפה, מבטיחה לכם שככל שתתאמנו על זה יותר אתם תהיו הרבה יותר חזקים. חזקים מבפנים, לא עכשיו להראות לכל העולם כל הכבוד לי ואיזה יופי טופי. החוזקה הפנימית הזאת. רגע, אני עוברת. אז כמו שאמרתי, לחפש את השקע והתקע, ושימו לב איזה יופי, אני מתה על זה, הבדל של אות אחת בלבד בין שתי המילים האלה, ולקחתי את שתי האותיות שבעצם מתחלפות במילים האלה, שין ותף, וברמה של הקבלה ובכל המקומות של עולם המילים מהזוהר וכולי, יש לנו את הצירוף שין ותף, שין ותף זה מלשון תשתית, לברוא תשתית, יש לנו את זה גם במשפט הראשון בתנ"ך, בראשית, ברא אלוהים וכולי, אז בראשית, המילה בראשית היא בראש, במחשבה, ברא את התשתית, במחשבות שלנו אנחנו בורים תשתיות, למה? לפרשנות שלנו, לרגשות שלנו, לאם יעבור, לא יעבור, אני יכולה לדמיין איפה אני אהיה עוד חודשיים, בראש, זה הכל בראש, הראש שלנו
מכונה מאוד מאוד מיוחדת שצריך לדעת להשתמש איתה ולעזור לה להיות דבר כזה שמניע את הדברים נכון. נכון, השכל הוא גם, תודה ראובן, השכל הוא גם כשל, אבל בעצם זה שאני יכולה לנהל שיח איתו, זה אומר שהוא גמיש. הוא גמיש המוח שלנו, ואני יכולה לעבוד איתו. בסדר? אז יש לנו שין ותף שזה מלשון תשתית, יש רק את המילה שין. שין מהמילה שמיים, ותף מלשון תהום. דיברנו פעמים שעברה, פעמים קודמות, שהשמיים זאת הנשמה שלנו, והתף, התהום, זה היפוך אותיות מהות. למצוא את המהות שלנו, בסדר? והנשמה כל הזמן באה לחפש את המהות שלה פה. וזאת עולם, תכף אני עוד ארחיב על מה שנקרא השמיים, הם החלק שמעל השמש, והתהום זה המתחת לשמש. אנחנו תכף בשקופיות הבאות אני אראה לכם משהו מאוד מאוד יפה. אבל מה שאני רוצה להתעכב איתכם, בעולם שלנו, העולם שלנו הוא המציאותי, יש שקע ויש תקע, זה המילים, אי אפשר, בואו לא נפרק אותם רגע, ונראה, יש שקע ויש תקע, יש משהו שנכנס בתוך משהו, יש מישהו שכלי שמאפשר למישהו אחר להיכנס, וביחד הם מייצרים משהו, איזושהי אנרגיה, ביחד הם מייצרים אנרגיה שנקראת חשמל. מה זה חשמל? גם החשמל דרך אגב מופיע בקבלה ומופיע בתנ"ך המילה חשמל, זה לא חדש, זה לא חברת החשמל המציאה, זה נמצא כי מה זה מדבר אלינו? שתי מילים שהמילה חשמל מייצגת אותם, זה לחוש ולמולל. אם אני לוקחת רק את המילה חש ורק את המילה מל, חש זה אומר אני חש, אני מרגיש דרך החושים את הלב שלי. יש לנו פה את ההרגשה שמגיעה, ומתי כשאנחנו מרגישים משהו אנחנו מדברים, ובדרך כלל מה עושים? מתחילים לעבד את המידע בתוכנו, שותקים, ואז מוציאים החוצה אם מחליטים להוציא. אבל בדיוק זה המצב שבו אנחנו אומרים לכם, תקשיבו לתחושות שלכם. מה זה תקשיבו לתחושות שלכם? תבצעו את השיח הזה, תהיו בהקשבה פנימית, ותבדקו לפני שאתם מוציאים. הדרגה הכי גבוהה, וזה אני קצת מצטערת שאני בעדה שאוהב לדבר, אבל הדרגה הכי גבוהה היא דרגת השתיקה. זוגיות, דיברנו על זה בשיעור של זוגיות, שזוגיות בריאה או חברות בריאה או מערכות יחסים בריאות, אפילו עם הילדים שלנו, אפילו עם הכלב שלנו, שאנחנו לא צריכים לדבר, אנחנו מבינים אחד את השני בלי לדבר. שתיקה היא דרגה מאוד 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 גבוהה. אז החש והמל, מל זה הדיבור, הוא ההפך מהשתיקה, כן? יש לנו פה הפכים שנכנסים אחד לשני, משלימים, יוצרים איזה שלם שמזרים בעצם את מה שנקרא חשמל, והחשמל הוא נע ממקום למקום. אני פה יכולה לחבר משהו והוא שיעבוד בחדר אחר, כן? זאת אומרת, החיבור לעצמנו, למקום הזה, לשקע שבתוכנו, וחיפוש אחרי הריפוי הזה, הדבר הזה יוצר בעצם איזושהי תנועה פנימית שאני מעבירה את הדברים ממקום למקום, מוח לב כבד, ולא רק אני מעבירה מתוכי החוצה, כי ברגע שאני הופכת להיות משהו מסוים, אני משפיעה גם על הסביבה שלי. אנחנו הרבה פעמים בתהליכים של התפתחות, אנשים נתקלים בסיטואציות שהשני כבר לא מתאימים, קראנו לזה הפרשי פוטנציאלים, שמישהו נמצא כבר בהתפתחות הוא למעלה, והשני למטה, והשני לא מוכן לעלות, כן? אז לפעמים יש התנתקות במערכות יחסים, ולפעמים מה שצריך זה לרדת, לעשות ביחד את העלייה הזאת, או לחכות, להיות בהמתנה. והמילה המתנה, יש בה את המילה מתנה. יש לנו הרבה אפשרויות במערכות יחסים שאנחנו מתפתחים, אבל לקחת בחשבון שכשאני מטפלת בשקע ובתקע שלי, ואני מייצרת חשמל, ואני מייצרת תנועה, דברים בחוץ ינועו גם. שזה כולל מערכות יחסים, זה כולל אירועים, ואפילו מבחנים, מה שנקרא שיעורים שנקבל, יכולים להשתנות לנו. אז זה לגבי השמש, השמיים והתהום, אז יש את המשפט המאוד מאוד יפה, אין חדש תחת השמש. וכשמסתכלים על המשפט הזה, צריך על כל משפט להטיל ספק. לא להטיל ספק, לא להאמין, אלא להתחיל לחקור.
זה נקרא חדש, ראשי תיבות חדש, כתבתי לכם בשקופית, חקירה, דרישה ושאלה. האם באמת אין חדש תחת השמש? אני רוצה או רוצה להבין אם באמת אין חדש תחת השמש. ואני מטילה ספק במחשבה הזאת, ואז אני קוראת מילה, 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 וכרגיל, אין בהיפוך אותיות, זה המילה אני, אוקיי? חדש זה חקירה, דרישה ושאלה. אני צריכה להיכנס לחקירה, דרישה ושאלה. מה העולמות התחתונים שלי, איפה התהום שלי, ואיפה השמש שלי, השמיים שלי. זה דבר ראשון. ודבר שני, להסתכל על זה. אם אין חדש תחת השמש, איפה יש חדש? איפה יש חדש? מעל השמש. מה ההפך ממתחת? מעל. אז אם מעל השמש יש חדש, זאת אומרת בשמיים יש לנו חדש, והשמיים דיברנו על זה שזה שם הנשמה, זה הנשמה שלנו, יש לה כל הזמן דברים חדשים לתת לנו. אז אנחנו לא יכולים להישאר שם בעבר הזה, אנחנו חייבים להבין, רגע, מה שהיה היה, מה אני לומד היום, איפה אני היום, ביחס לדבר הזה, אני כבר לא שם. ועם זה ללכת קדימה ולייצר תנועה. זאת אומרת, לעלות מעל האגו, מעל העצמי, מעל ההרגשה, ולהביא את האני החדש הזה, את הערכים החדשים שלי. ואנחנו יכולים להשתנות, אין דבר כזה שבן אדם לא יכול להשתנות. בן אדם יכול להשתנות, רק אבל אם הוא עושה את זה באמת עבודה עמוקה. אנשים יכולים להפסיק להתמכר לדברים, אנשים יכולים, אבהות משנה דברים, אמהות משנה דברים, עבודה חדשה משנה אתכם. ככל שאנחנו מתפתחים אנחנו משתנים, אנחנו משנים צורה. אוקיי? ה-DNA שלנו לא משתנה, זאת אומרת כולנו צריכים להביא לפה את אותו דבר, אבל הדרך שבה אנחנו נביא את זה לידי ביטוי יכולה להשתנות, ואז זה נראה גם שינוי חיצוני. לכן צריך לעשות את הדבר הזה מתוך הרגש לרוח, אני קוראת לזה לתנועה, ולחור רוח, כן? ולבצע מה שנקרא הרגש הזולת. הרגש הזולת זה, אני מתחילה לדעת מי אני, ומה יש לי לתת, ואיפה השמיים שלי, ואיפה התהום שלי, ומה הנשמה שלי באמת רוצה, ומה היא באה להעביר אותי. ואז אני מגלה שאצל אחרים יש להם דברים דומים, או שאני כבר ראיתי, עברתי איזשהו משהו שאני יכולה לפתור להם, או לעזור להם, או ללוות אותם בדרך הזו. זה נקרא להרגיש, אני מרגישה, אמרתי לכם, בשתיקה אפשר להרגיש מה הצד השני צריך. לא מה הוא רוצה, אלא מה הוא צריך. זה הרגש הזולת, וזו דרגה שכולנו צריכים להגיע אליה, זו דרגה קצת קשה, כי אנחנו עשויים מהרצון העצמי הזה, מהאגו שלנו, גם אנחנו רוצים, תשמעו, אני פה, גם כי אני רוצה, אני רציתי להעביר את הידע הזה הלאה, אבל אני רוצה שרק שמי שבא פתוח לקבל, יהיה פה. זאת אומרת, אני לא מכריחה אף אחד, אבל יש בי ידיעה ברורה, שמה שאני הולכת להעביר פה אנשים צריכים. וזה בגלל שאנשים צריכים את זה, אני פה. אוקיי? זה טריקי, אבל צריך לעשות את השיח הזה. אני רוצה להראות לכם משהו, דיברנו על רגע, שאלתי אתכם, יש פה שתי תמונות של שתי אנשים, לא כולם היו במפגשים הקודמים, אז בואו, מי שרוצה לענות שיענה. יש פה שני סוגים של אנשים, יש את האיש הזה הלבן, ויש את האיש השחור שמסביבו יש לבן, ואני שואלת, כל פעם שאלתי פעם קודמת, מי אנחנו, האיש הזה, הלבן הזה, או האיש השחור הזה? מי זוכר? מי רוצה לכתוב? מי שזוכר, או מי שרוצה לנחש? האם אנחנו הדמות השחורה פה, כן, כמו שאנחנו רואים את עצמנו, או הדמות הבהירה? ראובן כותב השחור. את פעם ראשונה ליאת, אז תעני לי, תנסי לראות איזה דמות את חושבת שאנחנו, כולנו, כן? מה שנקרא, נראה לך שניהם. אוקיי, מרגיש לך לבן, שמרית, אוקיי. אז דיברנו על זה, אני אענה לכם. עכשיו, דיברנו על זה, זה בן אדם שנפטר ועוזב את העולם הזה, העולם החומרי, החומר, המוחשי, שהוא עוזב את העולם הזה, שאפשר לא לראות, איך קוראים לבן אדם הזה? קוראים לו בן אדם מואר. זאת אומרת שהוא הופך להיות הלבן הזה.
אוקיי? אנחנו בעצם חוסמים את האור, קחו את היד שלכם ושימו אותה עם פנס על הקיר, ואנחנו נראה את הדמות. אנחנו לא נראה את החלק מאחורי הדמות הזאת, את הקיר. אנחנו חוסמים את האור. לכן אנחנו הדמות השחורה. האור מסביבנו, לבן. דרך רק עם פנס אני יכולה להעיר על הדמות הזאת. אבל למה הדמות הזאת בעצם חוסמת את האור? מה היא חוסמת בעצם? היא מעבירה דרכה רגשות, סיפורים ודמויות. הלבן הזה שמסביבנו הוא בעצם אנחנו, הוא בעצם הדבר. זה קצת קשה להבנה, אמרתי? אבל אנחנו כמו איזושהי, כמו מקרן בקולנוע שמקרין סרט מתוך אור על מסך, ובעצם אנחנו, הדמות שרואים זה מה שמוקרן. אני רואה דמות, אני לא רואה את היד שלי, אני רואה כמו איזה ציפור, מכירים את זה שעושים ציפור? כמו העילה מסביבנו, אבל אני רוצה להסביר עוד יותר עמוק את הדבר הזה, שזה לא עילה רק, זה כאילו יש מסביבנו, אתם יושבים עכשיו איפה שאתם יושבים, ומסביבכם תדמיינו באוויר מילים, אכזבה, אהבה, כעס, אימא, כל מיני דברים, בסדר? מוות, לידה, תדמיינו מלא מילים, והמילים האלה מחפשות מקום לעבור. אתם יודעים למה זה דומה? לזרע וביצית. מלא מלא זרעונים שרוצים להיכנס פנימה. זה הלבן הזה, מלא מלא דברים, מלא הערות באלף, רוצות להיכנס דרכנו, ואנחנו חוסמים. רגע, לאט לאט. קודם כל בא לי להרגיש את זה, קודם כל בא לי, לא עכשיו, לא בא לי להרגיש כאב. ואנחנו לאט לאט חוסמים ונהיים הדמות. אבל ברגע שאנחנו מאפשרים לעצמנו, וככל בדרך כלל, וככל שהחיים מתקדמים ואנחנו מתבגרים, אנחנו מוכנים לאפשר לעצמנו להסתכל על דברים, לתת לדברים לעבור דרכנו ולהיכנס ולראות את הסיפורים ולראות את הדמויות ולפתוח את זה דבר אחרי דבר, ואז אנחנו הולכים לעולמנו כשאנחנו בעצם מוארים, מה שנקרא, אחרי שנתנו לדבר הזה מעבר, מואר מלשון אור ואוויר, לוקחים אוויר, מתרחבים, הרחבה של הגוף של המעבר הזה, ובעצם תבינו תמיד שאנחנו יכולים, ובגלל זה אני מתעסקת בחלקים ובמילים, בגלל זה מי שמגיע מקבל מילה ללכת איתה, כי אפשר לבחור מילה ללכת איתה, מילה שאני מכניסה בעצמי לתוך המערכת, נותנת לעצמי לבדוק מה עולה, איזה סיפורים, איזה דמויות, איזה רגשות, ועושה את ההפרדה הזאת שאני נותנת רק לרגש לעבור. אני לא הרגש, הבנתי, אבל אני נותנת לרגש לעבור. אוקיי? זה הרבה יותר מורכב. אני אדבר על זה כל מפגש, על המקום הזה, שאנחנו צריכים לתת לרגש מקום, לתת לו שם קודם כל, לתת לו מילה, כי מילה היא תדר. ואם אנחנו נתקדם פה במפגשים, אני אסביר לכם בכלל שכל האותיות לא קיימות ויש לנו רק אות אחת, אבל זה הרבה יותר עמוק. וברגע שאנחנו מתהלכים עם מילה, חושבים על מילה, ואני אראה לכם פה סתם דוגמה, אני עם המילה פה משיכת שפע, ופה יש לי מילה אמונה, אני כל פעם בוחרת לי קלפים עם מילים, ודרכם, דרך הקלפים האלה עם המילים, אני מאפשרת לעצמי בכלל לשאול, מה הכוונה אות אחת? זה בדיוק, אני אסביר, אנחנו כל האותיות יושבות על אות אחת. זאת אומרת, תנסו את התרגיל להגיד את האות למד הרבה זמן. ותקשיבו איזה צליל, איזה אות יוצאת לכם. תנסו. אין לכם, לא שומעים אתכם, אתם על שקט. תעשו ותכתבו לי איזה אות שמעתם. ותבינו על איזה אות אנחנו יושבים. יפה מאוד, על האות א'. כולנו יושבים על האות א'. אבל מא' עד ת', כל האותיות וכל הדברים שאנחנו מרכיבים, אנחנו על האות א', אבל צריך לעבור דרך כל האותיות. דרך כל למה? כי כל אות מעוצבת בצורה כזאת שהיא נוגעת פעם בקרקע, פעם היא מנותקת, האות י' מנותקת, אין לה קרקע לדוגמה. אנחנו צריכים לעבור את כל השלבים
ולכן שאני לוקחת מילה ואני מתהלכת איתה, אני לא מתהלכת רק עם הפרשנות שאני נותנת לדבר הזה, אלא עם המיקום שלה והמיקום שלי בתוך הדבר הזה. שאנחנו הולכים עם, אני הדס, יש לי את האות סמך בסוף, שהיא סגורה. כמה פעמים אני אעבור בלופים בתוכי את אותם דברים ואותם מחשבות. וצריך להבין, אבל אנחנו לא ניכנס לזה, זה אותיות, אני רק מסבירה מה זה להתהלך עם מילה. להתהלך עם מילה זה להתהלך עם הרגשות שאנחנו חושבים על הדבר הזה, עם אירועים שקרו לנו, עם פרשנויות, ויותר מזה, הדבר הכי מקסים שיכול לקרות עם הדבר הזה, זה שפתאום אני חושבת על משהו, והוא מגיע למולי. קרה לכם? שחשבתם על בן אדם מסוים ופתאום הוא הגיע? אז ככה זה עם מילים, אני יכולה לחשוב על מילה מסוימת, להחליט שאני מחליטה לעבוד עם המילה הזאת בתוכי, לתת לה להיות, לא לייצר הזדהות, רק לראות לאן, מה היא רוצה להעביר פה, מה היא רוצה, היא תמיד תעבור עד הסוף, אם ניתן לה לעבור עד הסוף, היא לא תשאיר שאריות. יש שם, בכלל המילה שם, כן? שם זה מלשון משמעות, ברגע שאנחנו נותנים שם, שם. אנחנו משליכים כבר את כל המקום שלו לשם. ואת השם שלנו, שבוחרים לנו מבחוץ, יש לו גם משמעות, ברור. אבל אני יודעת שכשאני הייתי צריכה לקרוא לבן שלי, היו לי 2 שמות. ואחרי הלידה, בעלי בחר בסוף את השם, אחד השמות. וכל ההיריון חשבתי על השם המסוים ההוא, ובסוף קראנו לו, וכשהוא יצא, באמת התאים לו. והבת שלי, החלפנו לה 3 שמות במשך השבוע וחצי הראשונים, והכל בסוף אמרנו, היא צריכה שם חיבה, הילדה הזאת. אי אפשר לקרוא לה, אני צריכה שם שאני יכולה לשנות אותו לשם חיבה. זה מה שחשבנו. קראנו לה רותם, ולפני שהשתחררנו בסוף הזה, יוסי אמר לי, תשמעי, אני הולך איתה עם העגלה, אין לי שם חיבה. רותם, רוטמי, רוטמה, זה לא קליל לי. בואי נלך על השם הראשון, על הנופר. אז אמרתי, כן, נופר, ואז אמר, כן, נופרי, נוף, נופי. וככה החלטנו לשנות לה את השם לנופר, ואני רוצה להגיד לכם שזאת באמת ילדה שהיא כלילה והיא מלאת שמחה ומלאת חופש, ובהחלט היא הייתה חייבת שם עם בלי עוד סגורה בסוף. זה ממש מתאים לה. והבן שלי, קראנו לו עידן, הוא עדין, והשם השני שרציתי זה היה עומרי כזה קשה, ואני רוצה להגיד לכם, אנחנו מרגישים, זה הלחוש את הדבר הזה. אבל כן, לכל שם יש לו כבר את הסיפור שלו, דברים שהוא יצטרך לעבור, זה כן חלק מהמהות שלנו. אוקיי? אז זה רק דוגמה לאיך מייצרים הולוגרמה, הקרנה, איך אנחנו מבינים שאנחנו הולוגרמה, איך אפשר לבחור מילה ולהתהלך איתה, לבחור כאב ולהתהלך איתו. מי שירצה יכול לפנות אליי בפרטי אחר כך, אני אשלוף מהקלפים שלי מילה ושתתנסו בזה. ותראו, איך מתנסים בזה, הולכים ובודקים בסוף כל יום איפה המילה הזאת הופיעה, לפעמים בשיחות, לפעמים במחשבות, לפעמים במה חוויתי, לפעמים במה ראיתי, בסדר? זה נקרא הלך רוח, ללכת עם המילה. והיינו? אני כל הזמן אעבור אחורה קדימה, ככה אני מאוד מאוד טכנולוגית, כפי ששמתם. אז כשיש לנו דקה ואנחנו מחפשים שקע, רציתי שבשיעור הזה, במפגש הזה, תצאו עם כלים קצת, הציור המאוד יפה שציירתי של המילה כוח, אני מאוד מבסוטה על עצמי, לקחתי את המילה כוח ובעצם הראיתי לכם איך האות כף בנויה, היא בנויה שניים שיושבים בעצם על הקרקע ומתחברים, יוצרים איזושהי מקום חיבור לחומר נקרא לזה, חומר ורוח, אבל היא לא פתוחה. אז יש לנו את החט ואת החף, החף היא פתוחה, היא כמו כלי, והחט היא סגורה, היא לא מאפשרת מעבר. וכשמרגישים תקיעות צריך להפעיל איזה כוח פנימי לסובב ולחבר, למגנט לעצמי דברים כאלה, שאפרופו בעזרת המילים אפשר למגנט לעצמנו את המעגל הזה, כי אנחנו נהיה מוכנים לעבוד על כל הפלוסים והמינוסים שלנו, ולהפוך פלוסים למינוסים ומינוסים לפלוסים. וכל המעגל החשמלי בתוכנו יסגר. תביא לי מגנום. מה? מישהו שם... מה אתה צריך? מצאתי.
אוקיי, והמילה כלא, אני מאוד אוהבת, יש לי בעל שוואו, היה אומר את זה 20 פעם ביום, את המילה אין לי כוח, וכשאנחנו יושבים על המילה הזאת באמת א', ל' וכ', זה המילה כלא. ומה קורה בכלא לחופש שלנו? אתם יודעים שאנשים שנכנסים לכלא ברובם לא רוצים לצאת? אתם יודעים שבכלא אנשים מאוד טוב להם? הם מקבלים סדר יום, הם מקבלים מסגרת, הם לא צריכים לחשוב יותר מדי, הם לא צריכים להתעסק בעצמם, יודעים, הכל קבוע מראש, אין להם שכירות, יש להם תשלומים אחרים, הם יודעים שאם הם יצאו, הם יצטרכו להתמודד עם הרבה דברים, הם יצטרכו להתאמץ, אז זה לא שאין לנו כוח, זה שאין לנו רצון, ואמרנו רצון בהיפוך אותיות זה המילה צינור, אני אומרת אין לי כוח, אני סוגרת את הצינור, לא מוכנה לעבוד, מה שאני עושה אני מתנגדת לדבר הזה, דוחה, מפעילה מנגנון דחייה, ואז אני אדחה עוד דברים. אני לא יודעת, אי אפשר לעשות הכללה שכל מי שבכלא זה השיעור שלו להתפתח, בכללית כולנו פה באנו להתפתח, ומי שבכלא יש לו סיבות מסוימות, יש אנשים שחוו סוג חיים מסוים, יש אנשים שמהכלא יצאו והתחילה הקריירה שלהם, יש המון סיבות, יש אנשים שמתו בכלא. אני לא יודעת לקרוא לזה שיעור, אבל כולנו באנו לפה להתפתח, זה בוודאות. ואיך באנו להתפתח? באנו להתפתח במה שכתבתי לכם. הכלי הראשון, עזר כנגדו, מה שעומד מולי בא לעזור לי. כמו שאמרתי לכם, הלכתי לים, ראיתי מטוס, ראיתי ציפור, ראיתי דברים. בוא'נה, יש תנועה. אנשים שפתאום מצליחים, או שפתאום קוראים להם דברים, ואני רואה אותם, ואני אומרת, אני גם רוצה, הקנאה הזאת, או הרצון הזה, בא לעזור לי. בא לעזור לי קודם כל לראות מה אני רוצה, בא לעזור לי לראות את הפצעים שלי, מה אני חושבת כמה אני מאמינה בעצמי, כמה לא מאמינה בעצמי, מה אני דוחה, מה אני לא דוחה. בא להניע אותי, לייצר תנועה, אם הוא יכול גם אני יכולה, קנאת סופרים מה שנקרא. הכלי הנוסף שדיברתי איתה ואמרתם לי הילד, הילדה הפנימית, ילד מבוגר וזקן, זה כלי הוא קצת מורכב, אני נותנת פה עליו ככה ממש על קצה המזלג, בסדר? אבל כשאנחנו עולה בנו רגש, ותכתבו מי שכותב, זה ממש מומלץ הכלי הזה, אחד הכלים החזקים. כשאני פוגשת את הכאב, או את הרגש המסוים, דרך אגב רגש יכול להיות גם טוב, כן? תמיד הרגש הוא טוב, אבל אני מדברת הכוונה מה שאנחנו נותנים לזה השלכה של טוב ורע, לדוגמה אם אני אגיד אהבה, אז יש כאלה שיגידו לי אהבה זה כואב, יש כאלה שיגיד אהבה התפתחות, יש כאלה שיגידו וואו איזה כיף, יש כאלה לא, סבבה לי פה, אז זה הפרשנות שלנו, אבל אני מסתכלת על הילד הזה עם הפצע, עם החור, ואני מקיימת בתוכי עכשיו את השיח הזה הפנימי, את ההקשבה הפנימית, ואני מדברת בתור המבוגר לילד, ואני שואלת את הילד הזה, מה לא איזה רגש עולה לך, אלא מה אתה מרגיש? מכירים את זה? איך אתה מרגיש? מה אתה מרגיש? כי אם אני שואלת מה, יש פה שם. אם אני שואלת איך, יש פה התפלספות וסיפור. מה אתה מרגיש? וכשאני שומעת את הילד או הילדה הפנימית שלי אומרת מה היא מרגישה, אני מרגישה דחייה, אני מרגישה עצבות, אני מרגישה אין לי כוח, אני מרגישה כעס, כל הכזה, המבוגר באותו רגע, אם הוא יחווה אכזבה, כעס, כל מה שהילד או הילדה שלו אומרים, מה יקרה לו? הוא יהפוך להיות גם כן מדוכדך, זוהם, נכון? אז המבוגר התפקיד שלו הוא לא להזדהות, לא להכיל את הדבר הזה, אלא להיות שמה ולהקשיב. אופציה אחת שלכם להקשיב למה שיש לכם להגיד לעצמכם. למה אתם מרגישים? מקשיבים. דבר הנוסף, מקשיבים ומאמתים את הדבר הזה, ומאפשרים לדבר הזה מרחב נכון. זאת אומרת, המבוגר אומר, אני שומע את מה שאתה אומר, אני שומעת את מה שאת אומרת, אני מקשיבה למה שאת אומרת, זה באמת לא נעים.
זה באמת נשמע לי לא נעים, זה באמת, כשאת או אתה מספרת לי את זה, זה נשמע לא נעים. ואז אנחנו לוקחים את עצמנו לעבר, עושים, הופה, מתי הרגשת עוד פעם ככה? מתי הרגשת פעם עוד פעם? איפה היו לך את הקטעים האלה שהרגשת שוב פעם את האכזבה, את התחייה? היה לך קטעים כאלה בעבר או שזה חדש? מבררים, עושים בירור, עושים את החקירה, את החדש, חקירה, דרישה ושאלה. זה ברור, אני בסדר? כי זה כלי קצת מלא. ואז יש לנו תשובות, מתי הרגשנו, למה הרגשנו, איפה זה קרה, ואז המבוגר שוב פעם אומר, אני מבין. ואיך פעלת או פעלת שהרגשת ככה וככה בעבר, בעצם מקשיבים לילד איך הוא פעל, מה הוא עשה, איך הוא הגיב, האם הוא דחה את הרגש, התנגד לרגש, הגיב בצורה של הזדהות, בודקים איך אנחנו הגבנו. אני אומרת ילד או ילדה, אני מדברת עלינו, איך אנחנו הגבנו, איך פעלנו, איך זה שינה לנו את התנועה, ושואלים את עצמנו, עוד פעם, אתה תרצה או תרצי לפעול ככה גם עכשיו, או שיש אופציה או רצון או צורך לפעול אחרת עכשיו? מבררים. ושם התשובה, האם אני רוצה לפעול כמו שפעלתי בעבר, האם מה שעשיתי בעבר עזר לי, לא עזר לי, ואם הוא לא עזר לי, אז מה כן יכול לעזור לך? 3 שאלות ששואלים את הילד, מה אתה צריך, מה אתה רוצה, ומה יעזור לך. אוקיי? זה אחרי זה. ואז מגיע הזקן ואומר, כל מה שאתה צריך או רוצה, ואני אעזור לך, אני פה בשבילך. זאת אומרת, מי מגן על עצמנו פה? מי מייצר לעצמנו את המצב הזה של החופש בכלל? לעשות ולפעול? אנחנו. הזקן שבתוכנו, הזקן הוא האמונה בכך שגם אם ניפגע, אנחנו יכולים לעשות שוב את הסימולציות וללמוד ממנה ולהתפתח. הזקן החכם, כן? אז זה האופציה, הילד מבוקר זקן, בעיקרון מה שצריך לעשות זה לשבת ולכתוב את זה ולדבר, אבל לא חייב, אנחנו עוד פעם, אתם לא חייבים לקחת את הכלים האלה ועכשיו לעשות איזושהי עבודה ממש אינטנסיבית, אבל זאת אופציה. כלי נוסף זה דייט עם הרגש, זה באמת לשבת ולהגיד איזה רגש עובר בי עכשיו, עשינו את זה פעם שעברה, לתת לו שם לרגש הזה, להגיד לו אני רואה אותך, בוא תעבור דרכי, יש לך מקום, איך אתה, ועוד פעם הוא עובר, איפה אני מרגיש את הרגש הזה עובר, איפה אני מרגישה אותו, פה, לפעמים אמרתי לכם, בדרך כלל אנחנו מרגישים בגרון, בריאות, במקלט פה, תחת לחזה, ובבטן התחתונה, ואז אנחנו פשוט מדמיינים, אני רואה תעבור, אני רואה אותך נמצא פה, אני רואה אותך נמצא שם, אני רואה אותך, ופשוט לתת לרגש לעבור, זה דייט עם הרגש, ותנועה חיצונית כמובן, יש לנו אופציה לעשות מניפולציה, אם אין לנו אופציה לשבת עם עצמנו ולכתוב מבוגר זקן ולבדוק את השיקופים האלה, אין לי כוח לזה עכשיו, כן, הכלא הזה, אין לי כוח, אני לא רוצה עכשיו להתאמץ. אז אני אומרת, טוב, אם את לא רוצה להתאמץ או לא רוצה להתאמץ בעבודה הפנימית ובהקשבה הפנימית, תנקי את הבית, תנקי את המגירות, תלכי לים, תיפגשי עם חברות, תעשו ספורט, להזיז את הגוף בתנועה חיצונית, הכלי, מה שנקרא לנער את הכלי בדרך אחרת. אוקיי, ללכת למקור מים, אני תמיד אומרת מקלחת מחליפה יום, שתייה, למה? כי זה החוש של גם המישוש וגם הטעם, אני משנה את הטעם לחיים, יש לי טעם לחיות. מים זה נשמה, זה כמו צינור, אני מזרימה דרכי את האנרגיה. מדיטציות, אני לא יודעת אם אתם עושים או לא עושים, יש כל מיני סוגים, יש כל מיני, וכול כך הרשת מוצפת, רק תיקחו. אם קשה לכם לעשות מדיטציה, לא כל מדיטציה היום צריך לשבת כמו בודה ולעשות אותה. הרבה פעמים אני שמה לי בדרך בנהיגה מדיטציה, רק להקשיב למשפטים חיוביים, פודקאסטים, זה גם אופציה, זה סוג של משהו, ורגע להניע את הדבר הזה, את המוח למקום אחר. מדיטציה לפעמים מנתקת אפילו את המוח, כן, גם להקשיב לנעימות, נכון? מבשלים לשים אפשר מוזיקה, מתקלחים לשים מוזיקה שאתם מתלבשים, אפשר לישון ומדיטציה ברקע,
אני אשתף אתכם שאני, כשהיה לי קשה לעשות את זה, הילדים שהיו צעירים, ואני פשוט התחלתי לעשות מדיטציות עם הילדים במיטה לפני השינה איתם, ולאט לאט עשיתי לנו כזה תיקייה ביוטיוב של מדיטציות לפני השינה וסיפורים לפני השינה, פעם סיפור, פעם מדיטציה, פעם הרצאה, כל פעם מישהו אחר בחר, היה כל אחד ליום אחד פה, סליחה, על משחק, הפכתי את זה למשחק, כי ידעתי שזה משהו שהוא טוב, אבל אני לא רציתי לעשות את זה, ואני עשיתי ויפאסנה, עשיתי סדנת שתיקה בגיל 21, אפרופו הטרנד הזה של 21 עכשיו, וממש אני יודעת מה זה לעשות את זה, אני פעם הייתי עושה את זה מלא, אבל כאילו התנתקתי לתקופה כמו ספורט, ולא בא לי היה לחזור. אז הילדים, דרכם הצלחתי לעשות איזה משחק וזה עזר לי, והיום שני הילדים שלי, לפני השינה, שמים, הבן שלי שם רק מוזיקה, ואת האמת חשבתי שהפסיק עם זה, וגיליתי את זה לפני חודש, שנכנסתי אליו לחדר לקחת מטען, שהוא שם מוזיקה, ומכוון אפילו את השעת סיום, נרדם ממוזיקה שקטה כזאת של מים, והבת שלי כל ערב בוחרת פעם מדיטציה, פעם סיפור, אמא תקחי לי את הטלפון שאני מסיימת, וזה מדהים אותי שמשהו שעשיתי עבורי יצר השפעה ואדוות, וזה הדבר שאני רוצה שתבינו, כאילו, שאתם פועלים לאפשר לעצמכם לצאת מהתקיעות הזאת, יש עוד מרוויחים. מה כתבת פה? אני רואה כאן, אני רוצה לראות, כשילדיי היו צעירים הייתי מניחה אצלם בחית עיניים, עושה שם מדיטציה, ועכשיו בגיל הבגרות, כן, ברגע שאנחנו שותלים זרעים, הזרעים האלה בדרך כלל, מה שנקרא, תופסים. אוקיי? דפי בוקר, מישהו מכיר פה את הדפי בוקר? זה קצת ישן דפי בוקר, אבל דפי בוקר זה אחד הכלים שמאפשרים לנו לנקות את המחשבות. לוקחים דף רגיל A4 כזה, לוקחים אפילו כמה דפים או מחברת, מה שבא לכם, ופשוט כותבים את כל מה שהמוח שלכם חושב. ואתה בדרך כלל מתחיל עם המילים אין לי כוח, או לא בא לי, או בוקר טוב, כמו יומני האישי כזה, אבל בלי סדר, וממש לתת למה שהראש שלכם כרגע אומר. זה יכול להיות אני צריכה ללכת להתקלח, וואי אני צריכה גם לבשל צהריים, וואי בא לי ללכת לישון, טק, בלי קשר אחד לשני, אני מרגישה שהמוח שלי מסתובב, לכתוב הכל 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 לדף, במשך, בדרך כלל אומרים לעשות את זה בבוקר, אני בעיקרון שהייתי עושה את זה, הייתי לוקחת אחרי זה את הדף וזורקת לפח, יש לי כמה דפים בודדים ששמרתי לי לראות מה יהיה, בחנתי את הדבר הזה, יש כאלה שמשאירים את זה בתוך מחברת והיא נשארת, ויש כאלה ששורפים את זה, אבל הרעיון הכללי הוא להוריד מילים לדף, פחות מילים, פחות דרישות מעצמי, לאפשר לעצמי לפרוק. אז זה דפי בוקר, ואוי, שגיגתי, סביבה מקדמת ומשקפת, זאת אומרת, יש לי חברים וחברות שיגידו לי איפה אני יכולה להשתפר ולהתפתח, ויתמכו בי בהתפתחות הזאת, וישקיעו, ייתנו לי להשקיע בעצמי וירווחו לי. היום נגיד חזרתי הביתה מהעבודה, אני גם מצלמת, מי שלא יודע, אז צילמתי בחוץ והייתי היום בצילומים ארוכים היום, חזרתי הביתה וחיכה לי סלט. עכשיו אני עצרתי לפני כן במכולת וקניתי לי כמה דברים, כי אמרתי אין לי, לא בישלתי או זה, חיכה לי סלט. זה אומר שהסביבה שלי מרגישה אותי. כמה שזה יפה. עכשיו אני מניחה שהדבר הזה קרה כי אני עשיתי את זה גם כמה פעמים, להם. אז לשים לב שהסביבה שלנו, לא לצפות ממנה, אבל להבין שהיא משקפת גם אותנו. זה הרגש הזולת, זאת אומרת, מה הסביבה צריכה ממני, ומה יש לי לתת שעובר דרכי. שמתי לכם את המשפט שדיברנו עליו, על התשתית, בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, והארץ הייתה טוב ובוהו וחושך על פני תהום, לא כתבתי את כל המשפט, כתבתי רק את חלקו, בסדר? טוב ובוהו זה ההיפוכים של המהות, וברא אמרנו את בראשית בראש, הארץ זה מלשון ארציות, חומר, והרצונות שלנו, וחושך על פני תהום, חושך זה כי אנחנו בחשיכה, ואנחנו שוכחים את המהות שלנו, ואת מה באנו לעשות, ובגלל זה זה על פני התהום, צריך בעצם להיזכר
דיברנו במפגשים הקודמים על הצד הזכרי ועל הצד הנקבי שחיים בתוכנו, שהצד הנקבי הוא מייצג את החורים שבנו אותם, את המקום הזה שיש לנו נקב, חור, את הפצעים, והזכר בא להזכיר לנו מי אנחנו, את היכולות שלנו, להיזכר בעצמנו, בסדר? אז אנחנו כל הזמן צריכים להבין שאנחנו החלק הגדול הזה, המילים האלה מסביב זה אנחנו. זה אנחנו חלק מדבר מאוד מאוד גדול. הדבר הזה, הגוף הזה הוא רק אופציה ממש יעילה לעשות את זה, אוקיי? והדבר שאני הכי אוהבת כל הזמן, שהנר דולק, אפשר לתקן. ומה זה אומר אפשר לתקן, ומה זה אומר נר? אמרתי נר, וראשי תיבות של נשמה ורוח, וכל עוד האדם, אמרתי לכם, אני שואלת שאלות, מה זה כל עוד שהנר דולק אפשר לתקן? מה זה זמן בכלל? מה זה זמן? זה איפה שאני לוקחת את עצמי במחשבה, פעם לעבר, פעם לעתיד, זה הזמן. תכלס הזמן הוא פה, הוא כאן ועכשיו. אז כל פעם שאני לוקחת את עצמי לעבר ולעתיד, לוקחת את הנשמה שלי ואת הרוח, את הדברים האלה שהם לא פיזיים, את הגוף שלי אני לא יכולה להחזיר לעבר, ואני לא יכולה לקחת אותו לעתיד, אז מה שדולק זה הנשמה והרוח שלנו, ואפשר לתקן, יש לי את האפשרות לתת לזה תקנה, תיקון בהיפוך אותיות זה תינוק, אנחנו באים לעולם כתינוקות כדי לתת תקנה לקיום הזה, לגוף הזה, והנשמה והרוח צריכים לעבור. ואז איך זה קורה? אנחנו עושים איזו סירקולציה, נותנים מעבר, חוזרים, נותנים, מקבלים, נותנים. כן, חבר, נכון. אוקיי? רגע. אז אנחנו תמיד נשמע ביקורת בתוכנו, ותמיד נשמע שאנחנו שופטים את עצמנו, ותמיד ניתן כל מיני פרשנויות, ואני אומרת בואו נעשה את זה בכלילות, זה באסה להתעסק במקומות כואבים, זה לא נעים, אז בואו בקלות. איזה פרשנות שטותית נתתי לעצמי? אני לא טובה מספיק, שימו סימן שאלה וסימן קריאה בסוף המשפט, זה נקרא סימן תמיהה, ותטילו ספק בצורה אפילו מזלזלת במחשבה לרגע, לא, גם כן, זאת אופציה גם לפעולה. אני לא מספיק טובה, אני לא בסדר, אין כמוני. ותכלס אין כמוך, אין כמוך, כולנו כמו שאמרתי, אנחנו עם DNA אחר, כי כל אחד מאיתנו בא להביא צד של מילה בכל מיני צורות, אוקיי? אז יש לי תמיד משהו לתת שאין לאף אחד, תמיד. שאלה אם אני מוכנה לשלם במחאות את המחיר שנקרא פגיעות, חשיפה, ולקבל את החופש הזה דרכה. כמו שאמרתי, תקיעות זה גם המילה תקיעה, ויש לנו את זה גם בתקיעה בשופר, אז אמרתי יאללה נכניס את זה, זה עלה לי באסוציאציה, אמרתי מגניב, אז להפוך את התקיעות לתרועה, להריע לעצמנו, לראות את עצמי ובתוך העולם הזה ולהגדיל, אוקיי? אז לתקוע בשופר ולשפר, מהשופר מלשון להשתפר, אני רוצה להשתפר, אני רוצה לשפר את העולם, לשפר אותי, להפוך למישהי שהיא משמעותית עבור אחרים, משמעותי עבור אחרים, ולהריע זה אומר לצאת מהרע, לצאת מהרצון הזה לעצמי כל הזמן, ולהפוך לרצון הכלל. שוב פעם, אני נתתי לכם דוגמה את המפגשים האלה, כן, אני עושה את זה גם, כי זה עושה גם לי טוב, אבל אני אחד, ואתם כמה, ואני יכולה לתת לכם, אתם תרוויחו יותר ממני, וזה מה שאני מבינה בסופו של דבר, שיש לי משמעות, ואני אמשיך אם יהיה משמעות, כמו שאמרתי, אני אשמח אם תזמינו עוד אנשים לקבוצה, כי ככל שיהיה לי יותר תחושה של משמעות, אני אתן מעצמי יותר. ככה זה הסירקולציה הזאת, אני ארצה לרוקם מתוכי עוד, ואז אני אחפש חדש, ואני אכניס שוב פעם, וכולי. אוקיי? אז לראות את הראייה הפנימית הזאת, להוציא החוצה לראייה, שיהיה לנו ראייה פנימית, ואני אסיים, אנחנו תכף מסיימים, יש לנו את המשפט שאומרים, עליו עומדת כל התורה כולה, ואהבת לרעך כמוך, שוב פעם, עוד פעם, שימו לב, אנחנו לוקחים משפטים, ואפשר לעשות מהם בונבוניירה, ואהבת זה חיבור, שאני אוהב אני יודעת, שאני אוהבת אני יודעת, מה זה אי אפשר להגדיר אהבה במילה אחת, אי אפשר, יש פה ידיעה פנימית, איזושהי תחושה מתוכנו, ואני יודעת שאני אוהבת את הילדים שלי, אי אפשר לחלוק על זה, אי אפשר, אני יודעת, ידיעה פנימית, אוקיי? ואם אני יודעת, אז אני מקיימת את המצווה הזאת ואהבת, כשאני מקשיבה לעצמי, אני יודעת מי אני.
מה הערכים שלי? יש אפילו קיבוץ בגוף שאני לא עושה משהו בתוכי, אני מרגישה את הקיבוץ הזה. מה זה לרעך? למה לא כתוב כרעך ואהבת את רעך? למה כתוב עם האות למד לרעך כמוך? כתבתי לכם, כי זה למען מישהו אחר. למען מישהו אחר אני מביאה את הרצון העצמי שלי ומחברת אותו לחבר, לרע, למישהו האחר הזה. וכולם מרוויחים. ואז מה אני מביאה למישהו אחר הזה? את הכמוך, את זה שאין כמוני וחייבים אותי. כשאני מבינה את שלושת הדברים האלה, אני מקיימת את כל התורה על רגע אחד. אוקיי? אז אני מסכמת לנו את זה כדי לצאת, לבדוק את הצינור, יש לכם פה את השקופית הזאת, אתם יכולים לצלם אותה, אתם יכולים לקרוא, אבל בעיקרון היינו בכל הדברים שצריך לעשות בהקשבה הפנימית, וההרגלים האלה, המחשבה שחוזרת על עצמה זה הרגל, אוקיי? ולכן כשיש לנו מחשבה שחוזרת על עצמה ויוצרת הרגלים, אנחנו בעצם צריכים לזהות אותם דרך ההקשבה, דרך החושים. נתתי לכם פה במפגש הזה יותר כלים מכל שאר המפגשים, אני מקווה שזה לא באיזושהי הצפה, וטוב מי שכתב סבבה. והמשפט לך לך מארצך, ממולדתך, מבית אביך, אל הארץ אשר אראך. לך לך זה פעמיים, זאת אומרת, תלך ברמה הפיזית, ממש ללכת, לעשות תנועה פנימית וחיצונית, וללכת לך, זאת אומרת להתרחק מעצמך ולהתקרב לעצמך. המולדתך, בכל המקומות, איפה נולדת, מה הרבה דברים, אנחנו הרבה בתוכנו, מסגרות שגדלנו בהן, איך שלימדו אותי לחשוב, איך שלימדו אותי לדבר, איך שלימדו אותי לאכול. יש את הסרט בייביז שמראה איך מגדלים תינוקות בכל מדינה, אז כל אחד, אנחנו הרבה ההרגלים שלנו. אז ללכת מההרגלים שלנו, מהארציות, הארציות זה החומר, לארציות אחרת, לחומרים חדשים, ואני אראה לך, אם נעשה תנועה, אתם תראו. אז שקוב פעם, כמו שאמרתי, נתתי לכם הרבה אופציות, ומי שירצה מילה שיפנה אליי אחר כך בפרטי או בקבוצה, מה שבא לכם, מה שמתאים. הקבוצה כרגע פתוחה, תמיד אחרי סיום מפגש אני משאירה אותה פתוחה, אתם יכולים לכתוב, יכולים לפרגן כדי אולי אנשים שלא היו שיחשבו ושיבואו גם לדבר הזה. אני אשלח למי שרוצה את ההקלטה, אני מקווה, כתוב שהקלטתי, אז אני אשלח למי שירצה. אם יש נושאים מסוימים שבא לכם שאני אנחה דברים נוספים, יעביר, אז להרגיש בנוח לבקש ואני אראה מה מתאים. יש שאלות לפני סיום? אני אשלח את ההקלטה. נשלוח לי, מי שרוצה את ההקלטה, אני אשים בקבוצה של הוואטסאפ של חלקים, מי שיכול, רגע, איך אני מעתיקה לפה את הקישור לקבוצה, אני אנסה להעתיק אחר כך, מי שיכול לשלוח לי הודעה, הטלפון שלי 054, אני אראה לכם בסוף, למטה הטלפון שלי פה, מי שלא בקבוצה של הוואטסאפ שם אני שולחת את הכל, אז מוזמן לכתוב את הטלפון שלי ולפנות אליי בפרטי, ואני אשלח לו את הקישור. תודה רבה לכם שהייתם, שפיניתם מזמנכם, לי, לעצמכם, ושיהיה לנו המשך שבוע. תודה רבה, עדה. תודה רבה רבה, שיהיה אחלה תודה. שבוע. ביי. ביי. תודה רבה. ביי, בכיף. ביי. תודה.